ברכה, מסכת פסחים, דף ס"א, עמוד א'. נתחיל בסוף העמוד הקודם. סוף העמוד הקודם הגמרא שאלה, איבעיא להו, האם גם כאשר אדם מקריב פסח שלא בזמנו, אנחנו יודעים שלהקריב פסח שלא בזמנו, הקורבן פסול. אבל אם אדם בא ואומר, אני הפרשתי את זה לשם פסח, אבל כיוון שעכשיו זה לא י"ד בניסן, אני רוצה להקריב את זה שלא לשמו, לשם שלמים. הקורבן כשר. שאלה הגמרא, האם גם כשהוא משנה רק את הבעלים, הוא אומר, הקורבן הפסח הזה היה אמור להיות לשם ראובן, עכשיו אני מקריב אותו לשם שמעון, האם גם זה מכשיר את הקורבן שלא בזמנו, שלא בי"ד בניסן? אז רב פאפה רצה להגיד לפני רבה שכן, כמו ששינוי קודש מפסח לשלמים מכשיר את הקורבן, כך גם שינוי בעלים מכשיר את הקורבן. ענה לו רבה את הדבר הבא, ואמר לי סוף שורה, סוף העמוד בעמוד הקודם, אמר לי לא, אם אמרת בשינוי קודש, שכן פסולו בגופו, פסולו בגופו הכוונה היא השינוי הוא בעצם מהות הקורבן. רש"י כותב כאן פסולו בגופו, שמחשבתו על עצמו של הקורבן. האם הקורבן הזה הוא פסח או שלמים? זה כמובן מהותי מאוד לקורבן. ומה עוד? עוד מעלה שיש בו, וישנו בארבע עבודות, כן? פסול השינוי מקורבן כזה, למשל פסח לשלמים, יכול להיות פסול ששייך בכל ארבעת העבודות, בשחיטה, בקבלה, בהולכה ובזריקה. וכמו כן עוד מעלה שיש בו, וישנו לאחר מיתה, שאם אדם הקריב קורבן מחיים ומת, הקורבן הזה חייב להיות מובא על ידי בנו, על ידי יורשיו, לבית המקדש, כיוון שבקורבן הזה הוא הוקדש לשם בית המקדש, הוא הוקדש לשם קורבן מסוים. וישנו בציבור כביחיד, כמובן שגם בציבור אם אתה משנה את ייעוד הקורבן זה פוסל אותו. וכמו כן תאמר בשינוי בעלים, אומרת הגמרא, בשינוי בעלים יש הפרש גדול מאוד משינוי קודש. שמה? אין פסולו בגופו. זה לא נקרא פסולו בגופו. לשנות את הבעלים של הקורבן זה לא לשנות את מהות הקורבן. ואינו בארבע עבודות. כן, שינוי בעלים שייך רק בזריקה, אומר רש"י. למה בזריקה? כיוון שבדרך כלל קורבן, בשאר קורבנות ולא בפסח, בא לשם כפרה. עיקר הכפרה היא בזריקה. ולכן עיקר העניין של שינוי בעלים שייך בזריקה, ולא בכל ארבעת העבודות. ואינו לאחר מיתה. זאת אומרת שאם היורש מביא את הקורבן שאביו רצה, אבל לשם בעלים אחרים, הקורבן כשר, לא לשם אביו, אלא לשם בעלים אחרים, הקורבן כשר ולא פסול. אם הוא שינה את ייעוד הקורבן בגופו, פסול. אבל אם הוא שינה את הבעלים, לא פסול. ואינו בציבור כביחיד, ודאי ששינוי בעלים לא שייך בקורבן ציבור. זאת אומרת, כל המעלות שייכות בקורבן של שינוי קודש, אבל לא בשינוי בעלים. כך גם, אל תשווה לי בין שינוי קודש לשינוי בעלים. ואף אגב אומרת הגמרא, דתרתי לאו דווקא, תרתי מיה דווקא. אומרת הגמרא, נכון שמתוך כל הדברים שמנינו, שפסולו בגופו, ישנו בארבע עבודות, ישנו לאחר מיתה, ישנו בציבור כביחיד, אמנם שניים מהם הם לא כאלה פרחה חזקה, אבל שניים מהם פרחה חזקה, ולכן אנחנו הבאנו את כולם. איזה שניים הם לא פרחה חזקה? דמה ישנה שינוי בעלים? דלא הבל פסולו בגופו, דפסולו במחשבה בעלמא. אתה אומר לי, שינוי בעלים זה לא נקרא פסולו בגופו, זה לא מחשבתו עצמו של הקורבן. אומרת הגמרא, זה לא נכון, כי הרי מה זה שינוי בעלים? שינוי מחשבה, במקום שאני הבאתי את זה לשם ראובן, הבאתי את זה לשם שמעון. אומרת הגמרא, שינוי קודש, נמי פסולו מחשבה בעלמאי. מה זה שינוי קודש? במקום שכיוונתי שזה יהיה לשם קורבן כזה, אמרתי זה יהיה לשם קורבן אחר. גם זה שינוי מחשבה, לכן הפרחה הזאת היא לא כזאת חזקה, זה שייך גם בשינוי קודש וגם בשינוי בעלים. אז אחת ירדה לנו, והשני ותו, הדה אמר שינוי בעלים. אינו לאחר מיתה, אתה אמרת שאם יורש מביא את הקורבן שאביו הפריש לא לשם אביו או לא לשם מי שאביו רצה אלא לשם בעלים אחרים, זה קורבן כשר. לא לכל הדעות, לרב פנחס בריידר רב עמי דאמר יש שינוי בעלים לאחר מיתה, ואם היורש משנה את הבעלים הקורבן פסול. אם ראית, הפרחה הזאת גם לא עומדת, מה ששייך בשינוי קודש שייך גם בשינוי בעלים. אבל בכל זאת נשארו לנו שניים, שבארבע עבודות שייך בשינוי קודש ולא בשינוי בעלים, ואינו בציבור כביחיד. אומרת הגמרא, ולכן השניים האלה הם עדיין פרחה שעומדת, ולכן אם הוא שינה רק את השם של הבעלים בפסח שלא בזמנו, זה לא כשר, הקורבן הוא פסול, שלא כמו בשינוי קודש, אם הוא שינה מפסח לשלמים, הקורבן הוא כשר. אומרת הגמרא, מה יקרה למימר?
תרתי מיה דווקא נינו, כמו שאמרנו, שניים באמת עומדים, אלא מרבה פסח ששחתו בשאר ימות השנה בשינוי בעלים ולא בשינוי אחר, נעשה כמי שאין לו בעלים בזמנו ופסול. הקורבן הזה פסול, הוא נעשה כמי שאין לו בעלים בזמנו, כמו קורבן שמוקרב ללא בעלים, פסח שמוקרב ללא מנויים בזמנו ביהודה בניסן, והוא פסול. למה הגמרא צריכה להגיד שזה כמו פסח שמוקרב בזמנו ללא בעלים? שתגיד בפשטות, זה כמו פסח שמוקרב בשאר ימות השנה ופסול. תוספות שואל את זה כאן וכל המפרשים, ויש בזה דיון ארוך. אומרת המשנה, שחתו שלא לאוכליו ושלא למנוייו, לערלים ולטמאים פסול. אמרנו שלא לאוכליו, הכוונה היא זקן או חולה שלא יכולים לאכול, לא למנוייו, שלא לאנשים שנמנו על אותו קורבן לפני השחיטה. לערלים שאסורים בו, לטמאים, פסול. לאוכליו ושלא לאוכליו, למנוייו ושלא למנוייו, למולים ולערלים, לטמאים ולטהורים, אם עשה את הצמדים הללו ביחד, כשר. כיוון שסוף סוף חלק מהאנשים שנמנו על הקורבן הזה יכולים לאכול אותו, ולכן הקורבן כשר. שחתו קודם חצות פסול. למה? משום שנאמר בין הארבעים. הדין הוא שקורבן פסח צריך להיות מוקרב לאחר חצות, כמו שלמדנו, משש וחצי שעות ולמעלה. שחתו קודם לתמיד, למרות שלמדנו בדפים הקודמים שהוא צריך להיות נשחט לאחר התמיד, בכל זאת אם הוא שחט אותו קודם לתמיד כשר, ובלבד שיהיה אחר ממרס בדמו, שיהיה מישהו שמערבב את הדם, שלא יזרקו את הדם לפני זריקת דם התמיד, עד שיזרק התמיד. בכל זאת זריקת התמיד תהיה קודמת לזריקת קורבן הפסח, בכל זאת אם נזרק כשר, גם אם זרקו את קורבן, את הדם של קורבן הפסח על המזבח עוד לפני זריקת התמיד, זה כשר ולא פסל את הקורבן. אומרת הגמרא, תנו רבנן, כיצד שלא לאוכליו, לשום חולה ולשום זקן, שלא יכולים לאכול כזית מהקורבן. כיצד שלא למנוייו, נמנו עליו חבורה זו, ושחטו לשם חבורה אחרת, גם זה פוסל. שואת הגמרא, מנעני מילה, מי אמר שצריך להימנות חבורה מסוימת על הקורבן הזה? אומרת הגמרא, תנו רבנן, במכסת נפשות תחוסו על עשה, זה הפסוק בספר שמות. אומרת הגמרא מלמד שאין הפסח נשחט אלא למנוייו, מכסת הכוונה היא במספר, בחשבון, דווקא אותם אנשים שנמנו על הקורבן, השחיטה חייבת להיות לשמם. יכול שחטו שלא למנוייו יהיה כעובר על המצווה וכשר, אולי תגיד שהוא לא קיים את המצווה אבל הקורבן לא נפסל, תלמוד לומר במכסת תחוסו, במכסת נפשות תחוסו על עשה. התורה חזרה פעמיים על המילה מכסת בצורה כזאת ובצורה אחרת, ללמד אותך, הכתוב שנה עליו לעקב, אם הקורבן נשחט שלא למנוייו, הקורבן נפסל. התורה כתבה פעמיים להגיד לך שזה מעקב. רבי אומר, לשון סורסי הוא, העניין של תחוסו על עשה, זה הכוונה היא תשחטו על עשה. זה בלשון סורסי, כאדם שאומר לחברו, חוס לי תלה זה, כן, כוס לי תלה זה, הכוונה היא תשחט לי את התלה הזה לשמי. כך כתוב תחוסו על עשה, הכוונה היא שבשעת השחיטה ידעו מי המנויים על אותו הקורבן וזה מעכב. אומרת הגמרא, אשכחן שלא למנוייו, בסדר? אז מי שלא נמנע, אם שחט את השלא למנוייו זה פסול. מאיפה אתה יודע שלא לאוכליו? שלא לאוכליו מנהלן, על זקן או על חולה, מי אמר שזה פוסל את הקורבן? אמר קרא, איש לפי אוכלו תחוסו, לפי אוכלו. איתקש אוכלים למנויים, כמו שבמנויים חייבים להימנות ולשחוט על אותם מנויים, כך על אותם אוכל, או מי שיכול לאכול לפי אוכלו, אם הוא זקן או חולה שלא יכול לאכול, הקורבן נפסד. שחטו למולים, על מנת שיתכפרו בו ערלים בזריקה. מה קורה אם הוא שחט למולים, שזה מצוין כמובן, למנויים שהם מולים, על מנת שיתכפרו בו ערלים בזריקה. יתכפרו, כן, קורבן פסח הוא לא לכפרה, אבל קורבן שבא לרצון נחשב גם לכפרה. ולכן הוא שחט את הקורבן למולים, שזה מצוין, אבל בשעת השחיטה הוא חשב שיתכפרו בו הערלים בזריקה. האם זה פסל את הקורבן כי הערלים הרי פוסלים, או שלא? אמנם זה ביחד עם המולים, ולכאורה זה אמור להיות כשר, אבל תוספות מעיר כאן שהכוונה היא, קודם כל יש פה מחלוקת, ונראה את זה בהמשך הגמרא, שאולי הערלים פוסלים אפילו במקצתן, ונצטרך להוכיח שלא, ואם כן, הגמרא גם שואלת, האם הוא שחט בשעת השחיטה, הוא חשב על זריקה לשם הערלים, אולי לשם הערלים בלבד, האם זה פוסל את הקורבן או לא, ועל זה מחלוקתם של רבא ורב חיסדא. רב חיסדא אמר, פסול, באמת זה פוסל את הקורבן. רבא אמר, כשר. מהי סברתם? בזה נלמד, זה נלמד בזאת השם בכל עמוד הקרוב.
רב חיסדא אמר פסול, יש מחשבת הערלים בזריקה. באמת זה פסול, ומחשבת הערלים בזריקה פוסל את הקורבן. רבא אמר כשר, אין מחשבת הערלים בזריקה. מהי סברתם? הגמרא מסבירה. אמר רבא, למה אני אומר כשר מינה? מינה לה דתניא. הם בעצם רבא ורב חיסדא יביאו ברייתא וינסו לתרץ אותה על פי שיטתם וללמוד ממנה את שיטתם. דתניא, יכול לפסול בני חבורה בין אמו, אולי ערל שיש אמו בני חבורה יפסול את כל החבורה מאותו קורבן. אומרת הגמרא ודינו, ואני יכול ללמוד את זה אפילו מקל וחומר. הועיל ועורלה פוסלת וטומאה פוסלת. הרי עורלה פוסלת בקורבן הפסח וגם טומאה פוסלת בקורבן הפסח. מה טומאה לא עשה במקצת טומאה ככל טומאה? לגמרא ברור כאן, והגמרא תשאל בהמשך איך ברור כל כך שמקצת טומאה, זאת אומרת אם נמנו על קורבן טמאים וטהורים, הקורבן בוודאי לא פסול. אז כמו בטומאה שלא עשה במקצת טומאה ככל טומאה, אף עורלה לא עשה במקצת טומאה ככל עורלה. זאת אומרת, כמו שאם יש קצת טמאים שנמנו על הקורבן הם לא פוסלים אותו, כך גם קצת ערלים שנמנו על הקורבן הזה לא פוסלים את כל המנויים עליו, שהשאר הם מולים ולא ערלים. או אפשר ללמוד בדרך הפוכה שזה כן יהיה פסול, איך? או כלל בדרך זו, הועיל ועורלה פוסלת וזמן פוסל. עורלה פוסלת וגם זמן, הכוונה היא שהוא חשב לאכול את ה... כן, זמן פוסל, הכוונה היא נותר כאן שיש זמן שלאחריו כבר אסור לאכול את קורבן הפסח. מה זמן? מחשבת פיגול, מה שנקרא, אדם ששוחט, לא נותר, סליחה, אדם ששוחט קורבן ושוחט אותו או מקבל את דמו או זורק אותו, לאכול אותו חוץ לזמנו, זוהי מחשבת פיגול ופוסלת. אומרת הגמרא כאן, יש דבר מעניין מאוד במחשבה הזאת, שאפילו אם הוא חשב לאכול רק הזית מהקורבן הזה חוץ לזמנו, את כל הקורבן הוא חשב לאכול בזמנו, כזית אחד הוא חשב לאכול חוץ לזמנו, אומרת הגמרא, זה פוסל את כל הקורבן, זוהי מחשבת פיגול, ומי שיוכל מהקורבן הזה יתחייב קראת, עד כדי כך. אז אומרת הגמרא, כלך לדרך זו, הועיל ועורלה פוסלת וזמן פוסל. מה זמן עשה במקצת זמן? ככל זמן, אף עורלה עשה במקצת עורלה ככל עורלה. אומרת הגמרא, בוא נפסול. כמו שזמן, אפילו מקצתו, חשב לאכול רק הזית מהקורבן מחוץ לזמנו, זה פוסל את כל הקורבן, גם עורלה. עורלה שמקצת המנויים הם ערלים, פוסלים את כל הערלים ואת הקורבן שנשחט עליהם. אומרת הגמרא, רגע, אז נלמד את זה מטומאה או נלמד את זה מזמן? האם טומאה ונכשיר או זמן ונפסול? אומרת הגמרא, נראה למי דומה. דנים דבר שאינו נוהג בכל הזבחים. מי דבר שאינו נוהג בכל הזבחים? ועל יוכיח זמן שנוהג בכל הזבחים. בוא נלמד עורלה מטומאה. ערל וטמא יכולים לשלח קורבנותיהם לבית המקדש. אין בזה שום מניעה. חוץ מקורבן הפסח. אומרת הגמרא, אז אם כן, הרבה יותר מתאים ללמוד דבר שאינו נהג בכל הזבחים, מדבר שאינו נהג בכל הזבחים. תלמד עורלה מטומאה ותתיר, כמו שטומאה מקצתה לא פוסל את הקורבן, גם עורלה מקצתה לא פוסל את הקורבן. ואל יוכיח זמן שנהג בכל הזבחים. כל הזבחים כולם, אם אדם חשב לאכול אותם בזבחים הנאכלים שלא בזמנם, הכל פסול. זה לא מתאים, כיוון שאנחנו עוסקים בו בדבר שהוא נוהג בכל הזבחים, ואתה רוצה ללמוד דבר שלא נוהג בכל הזבחים. אומרת הגמרא, או, יש כן השוואה בכל זאת בין עורלה וזמן. מה השוואה? או כלך לדרך זו, דנים דבר שלא הותר מכללו, מדבר שלא הותר מכללו. אף קורבן ערל אסור לאכול. אנחנו אמרנו מקודם שלערל מותר לשלח את קורבנותיו, אבל לאכול מהם אסור לו. אומרת הגמרא, אם כן, תלמד דבר שלא הותר מכללו, מדבר שלא הותר מכללו. גם עורלה וגם זמן, שניהם לא הותרו מכללם. אף פעם לא מותר לאכול חוץ לזמנו, ואף פעם ערל אסור לו לאכול מהקורבנות. זאת אומרת, הנה יש ביניהם השוואה, ואל תוכיח טומאה שהותרה מכללה. טומאה יש לה היתר, כמו שאנחנו יודעים. טומאה הותרה בציבור ויש היתרים אחרים. תלמוד לומר, זאת. הותרה מכללה גם, אנחנו יודעים שהכוונה היא שלטמא, מותר לו לשלח קורבנותיו. אומרת הגמרא, תלמוד לומר, זאת. מהי זאת? אילי מדקו לעולה. כן, עכשיו, הברייתא בעצם סיימה את דברה כאן, תלמוד לומר זאת. עכשיו, כל השאלה היא, מה היא רצתה להגיד במילה זאת? הברייתא נתנה שתי אפשרויות, או ללמוד עורלה וטומאה ולהתיר את המחשבה הזאת, או, ולהתיר את מקצת הערלים,
או ללמוד אורלה וזמן ולאסור אותה. אומרת הגמרא, מה נעשה עם זה עכשיו? אז רבא שאמר כשר, יסביר את זה לשיטתו. מה הוא יאמר? מה היא זאת? אילי מדקולה אורלה פסלה, מקצתה לא פסלה. אם אתה רוצה ללמוד שמה? שאורלה, אם הוא שחט רק לשם הרילים, אז זה פוסל, ולמקצת הרילים לא פוסל, האם מבכל הרל נפקה? אז אתה יכול ללמוד, ומבכל הרל לא יאכל בו. מה הכוונה כל הרל? הכוונה היא שאם אתה שחטת רק לשם הרילים, ודאי שזה פוסל. למקצת הרילים זה לא פוסל. את זה לא צריך ללמוד מהמילה זאת. זה ברור מהמילה וכל הרל. אל עליו הכי קטני. תלמוד לומר וכל הרל. כולה עולה פסלה, מקצתה לא פסלה. וכי תימה הוא הדין לזריקה, דקולה עולה מהפסלה? תלמוד לומר זאת, בשחיטה הוא דקולה עולה מהפסלה, אבל זריקה אפילו כולה עולה נמי לא פסלה. אני מזכיר לכם שאנחנו לומדים עכשיו בשיטת רבא. רבא אמר שמחשבת עולה, אפילו לכל הערלים, בזריקה אינה פוסלת. מאיפה הוא לומד את זה? הוא לומד את זה מההבדל של המילה וכל הרל לבין המילה הזאת. מבכל הרל אתה לומד שבשעת השחיטה, שבעיקרה נאמר עליה את כל הפרשיות, אז בשעת השחיטה באמת הרלים, כול הרלים פוסלים. אבל באה המילה זאת ומלמדת אותך ואומרת לך, רק בשעת השחיטה הם פוסלים, אבל בזריקה ובשאר העבודות אין שום שאלה. אפילו אם תחשוב, כולו הרלים לא פסלת את הקורבן. רק בשעת השחיטה זה פוסל, ולא בשעת הזריקה. זוהי שיטת רבא. רבא אומר, גם אם אדם שחט וחשב על שעת הזריקה שזה יהיה רק להרלים, לא פסל את קורבנו. אומרת הגמרא, וכי תימא, מהי כולה דזריקה? למה אתה מקל כל כך בזריקה? למה מהמילה זאת אתה לומד דווקא זריקה שקלה? אומרת הגמרא, דאין מחשבת אוכלים בזריקה. אנחנו יודעים שזריקה היא קלה. למדנו את זה כבר בדף הקודם, שאין מחשבת אוכלים בזריקה. אתה לא פוסל על ידי המחשבה שרק בשעת הזריקה, אם חשבת שרק חולה או זקן הם אלה שיהיו מנויים על הקורבן, לא פסלת אותו ולא שום דבר, כיוון שאין מחשבת אוכלים בזריקה. אומרת הגמרא, מה רב חסדא יעשה עם הברייתא הזאת? אומרת הגמרא, רב חסדא יסביר את זה לשיטתו, שזה מלמד אותנו שאסור דווקא. אם חשב בזריקה על הרלים, זה באמת פוסל את הקורבן. איך הוא לומד את זה? ורב חסדא אדרבה, לאידך גיסא. למה? תלמוד לומר וכל הרל, כולה עולה פסלה, מקצתה לא פסלה. שוב הוא לומד את אותו לימוד, כל הרל לא יאכל בו. אם חשבת רק על הרלים שיאכלו את הקורבן, זה ודאי פסל אותו. אבל זריקה אפילו מקצתה נמי פסלה, באמת בשחיטה צריך לחשוב שרק הרלים יאכלו. אבל אם בזריקה חשבת שאפילו מקצת הרלים יאכלו, פסלת את כל הקורבן כשיטת רב חסדא. וכי תימא הוא הדין לזריקה. למה אתה מחמיר בזריקה לעומת שחיטה? אתה אומר שבזריקה אפילו מקצת הרלים פוסלים את הקורבן. דעדי ככולה עולה לא פסלה, תלמוד לומר, זאת שחיטה עוד מקצתה לא פסלה. אבל זריקה אפילו מקצתה פסלה, זה מה שהוא לומד מהמילה הזאת. מבכל הרל דווקא בשחיטה, אבל מזאת הוא לומד להחמיר בזריקה. שואת הגמרא למה? וכי תימא הוא, מהי חומרי די זריקה? מה החומרה של זריקה? דלא מקווה פיגול אלא בזריקה. אומר לך רב חסדא, הפיגול של חוץ לזמנו נקבע בזריקה, בזריקת אדם, ולכן זריקת אדם חמורה. אנחנו אמרנו שפיגול זה מחשבה לאכול חוץ לזמנו את הקורבן. מתי פיגול נכבה? פיגול יכול להיקרא, זאת אומרת, הקורבן נפסל על ידי פיגול אם זאת, אם זה הפסול היחיד בקורבן. אם יש פסול נוסף, או מחשבה שלא טובה, או דברים נוספים אחרים שהם פוסלים בקורבן, אין מחשבת הפיגול פוסלת את הקורבן. זאת אומרת, לא בגלל, הפיגול חייב להיות הפסול היחיד שיש בקורבן. מתי אנחנו יודעים שזה הפסול היחיד שיש בקורבן? רק במלאכה האחרונה. מהי המלאכה האחרונה? זריקה. ולכן זריקה היא החמורה שהיא קובעת את מחשבת הפיגול. היא האחרונה שקובעת, אומרת באמת, הפסול היחיד שהיה כאן זה פיגול. ולכן אומר רב חסדא, הפיגול, הזריקה היא חמורה יותר. ולכן אפילו אם חשב מקצת הרלים שיוכלו מהקורבן הזה, בשעת הזריקה זה פסל את הקורבן, או אפילו בשעת השחיטה שחשב על שעת הזריקה כמו שראינו בתחילת העמוד. מה תקיף לרבה שהיא אומרת הגמרא? ממאי, עכשיו רבה שהיא עושה סדר בברייתא ואומר גם לרבה וגם לרב חסדא, לא הסברתם נכון את הברייתא. מה תקיף לרבה שהיא? ממאי דהי וכל הרל כולה משמע. למה אתה אמרת שבכל הרל הכוונה היא שאם חשב על כל הקורבן שרק הרלים יאכלו אותו, אז זה פוסל? אומר רב אשי, אפשר להסביר אחרת לחלוטין את זה. משמע דילמה היי וכל הרל, משמע כל דהו אורלה. אולי תגיד שבכל הרל הכוונה היא אפילו כל שהוא אורלה, אפילו אם יש הרל אחד מתוך 100 מנויים, פוסל את כולם. כתב רחמן הזאת, כמו פשט הברייתא,
דעה דעיקה כולה עולה לו פסלה, לא שנה בשחיטה ולא שנה בזריקה. אומר להם רב אשי, תסבירו פשוט, כל הרל הכוונה היא כלשהו הרל, אפילו מעט הרל פוסל את הקורבן. אז הוא אומר את הגמרא, אבל לכן התורה הביאה את תלמוד לומר זאת, הברייתא הביאה את זאת, כדי ללמד אותך שבין בזריקה, בין בשחיטה, רק אם חשב על כל הקורבן להרלים, אז הוא פוסל אותו. לא משנה שחיטה, לא משנה זריקה. ולכן הוא צריך להסביר אחרת את מחלוקת רבא ורב חיסדא. הברייתא הזאת היא לא קשורה למחלוקתם של רבא ורב חיסדא. לכן רב אשי יביא ברייתא אחרת, וינסה להסביר אחרת את מחלוקתם של רבא ורב חיסדא. את זה בעזרת השם נראה בדף הבא. עד כאן.